עכשיו, זה היה, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם. ונתתי גשמכם ביתם, ונתנה ארץ ירודה, ועץ השדה ייתן תרם. אומר רש"י, אם בחוקותיי תלכו, יכול זה קיום המצוות, כשהוא אומר, ואת מצוותיי תשמרו, הרי קיום המצוות אמרו, אמה אני מקיים במחוקותיי תלכו, שתהיו המילים בתורה. המילים בלימוד תורה, מה שנקרא עמלה של תורה, שיש פה קיום. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו. אז זה כפילות. מצוותיי תשמרו זו המצוות, וחוקותיי תלכו זו עמלה של תורה. אם כן, אנחנו לומדים פה שני יסודות. יסודות מרכזיות. הדבר הראשון הוא שהרוחני קובע את הגשמי. עבודת השם, לימוד התורה, זה משפיע על העולם הגשמי. אם יש גשם, אם יש יבול, אם יש שלום בארץ, אם יש ניצחון באויבים, כל זה יונק מהרוחני, מאהבת השם. היסוד השני הוא שלא די בקיום מצוות, אלא צריך עמל של לימוד תורה. שתי הנקודות האלה הן חידושים עצומים. באופן כללי, מה שקובע על פני כדור הארץ, אלה הן העובדות בשטח, ולא הרעיונות, ולא המחשבות. אנשים לא נגד רעיונות. לא נגד מחשבות, אבל צריך לפעול. מדי שצריך לפעול. מדי שצריך לזרוע וללכת למלחמה. מדי, ורדפתם את אויביכם. מדי צריך לרדוף את האויבים. אבל ההצלחה בכל אלה הן תלויה. היא תלויה ברוחני. קוראים לזה אידיאליזם היסטורי. ההיסטוריה היא תוצאה של אידיאלים, של אמונות, של מוסריות, בניגוד למטריאליזם היסטורי. מטריאליזם היסטורי, הכוונה, העובדות, החומריות, המעשיות, הן קובעות את ההיסטוריה. גם המטריאליזם ההיסטורי יודע שיש מחשבות. המחשבות הן פרי של העובדות. גם האידיאליזם ההיסטורי יודע שיש דברים מעשיים, וגם הדברים המעשיים הם הפרי של המחשבות. נפקא מינה, לפי המטריאליזם ההיסטורי, צריך לקבוע עובדות בשטח. עוד עובדות, עוד עובדות, עוד עובדות, וזה כבר יביא ברכה. בסופו של דבר, המחשבות תתיישרנה על פי העובדות.
צריך אפילו בכוח לקרוא עובדות בשביל. לפי האידאליזם ההיסטורי זה לא ככה. צריך לגדל את המחשבות, האמונות, בעולם, בעם. מטריאליזם היסטורי, אנגלס, מרקס. אידאליזם היסטורי, הגל. כמובן, אנחנו בעד אידאליזם היסטורי. מהלך האידאות. יש אידאות, יש אידאה לאומית, יש אידאה אלוקית, יש יחס בין האידאות, יניקה, עליות, ירידות, וזה מה שמקדם את כל ההיסטוריה, מאברהם אבינו עד הגאולה האחרונה. מילים אחרות, האם הגוף קובע את הנשמה, או הנשמה קובעת את הגוף. הנשמה קובעת את הגוף. גם נשמת הפרט, גם נשמת האומה, גם נשמת כל המיני אנוש. מה צריך לעשות? לדבר על התנחלויות? או להקים התנחלויות. שניהם. אם תדבר, לא בגלל זה יופיעו. ואם יופיעו, אבל העם לא משוכנע, לא מבין, לא רוצה, לא מתלהב, הם ייפלו. העם יוריד אותם. במוקדם ומאוחר. כי הוא לא מאמין בזה. הוא לא מבין מה זה. מי צריך את זה? יוריד. בשביל מה צריך פה ישיבה? מה, אין מקום בארץ? מה אתם תקועים פה באמצע הערבים? לא, לא ערבים לחיות. אם הם לא מבינים, זה ייפול. כמו שנפל. ימית, בגוש קטיף, ועוד ועוד. הם לא מבינים. מה אתה רוצה שאנשים יעשו דברים שהם לא מבינים? ויש לדברים האלה מחיר. כמובן, בכל דבר. ולכן, צריך נשמה וגוף. גוף הוא נשמה. כל התורה בנויה על זה. כל הנביאים, כל החכמים. הצלחת עולם המעשה היא תלויה בהצלחת העולם הפנימי הרוחני. פעם לפני הבחירות, בעיתונאי, הוא אומר, מה יהיה מחר בבחירות? אני לא יודע מה אתה שואל אותי, אני לא נביא. כן, אבל אם יהיה ככה, תעשו ככה. אם לא יהיה ככה, לא תעשה, אני לא יודע, אני לא יודע. נחיה ונראה. אבל ריחמתי עליו. הוא צריך פרנסה. אמרתי לו, תראה. מי שקובע את הפוליטיקה, זה לא הפוליטיקאי. אמר לי, אז מי קובע? אמרתי לו, אני. אז זה כבר מעניין. אתה, לא אני אישי. האנשים שהם אנשי אמונה ואנשי רוח. ואיך אתם קובעים את הפוליטיקה? אנחנו חושבים מחשבות. המחשבות האלה מתפשטות באומה וחודרות לתוך המוחות. ומתוך כך מכוונות את המעשים. וזהו. הוא אמר לי, וכמה זמן זה לוקח המחשבות, מחשבות מתפשטות, מחשבות חודרות, מחשבות יורד, כמה זמן זה לוקח? 50 שנה. אבל אני לא שואל אותך מה יהיה בעוד 50 שנה, אני שואל אותך מה יהיה מחר. מחר יהיה מה שהתחלנו לפני 50 שנה.
ודאי. עובדות אפשר להגיד רגע. מחשבות זה לוקח זמן. יש אנשים חשבו שאם ילכו עם צמיד כתום, זה יעצור חורבן גוש קטיף. מה זה צריך להיות? לא, כי באוקראינה ככה זה היה. אבל באוקראינה עשו פעילות שכנוע אידיאולוגית עשרות עשרות שנים. וזה היה הסימן. אני חושב שהדבר הזה הוא יזיז משהו. לכן, לעולם זה מתחיל ברוחני. אבל רוחני לוקח זמן. זה נקרא הסבלנות ההיסטורית. מה הקים מדינת ישראל? הרעיון הציבה. רעיון, מחשבות, קונגרסים, אסיפות, חוגי בית, מאמרים, בעיתון, חרשו את המוחות. אמר הרצל בקונגרס של באזל, המדינה תקום תוך 50 שנה. הוא טעה. 50 שנה וארבע חודשים. אם כן, הוא לא נביא. כי נביא. זה מדויק למדויק. על השנייה. אז הוא לא נביא. אבל הוא בחור טוב. אבל איך זה קם? מה שאמרנו. חרשו את המוחות עם מחשבות ולאט לאט עוד אחד אמין בזה, עוד אחד. סיפרתי לכם, אנשים חשבו שהוא מטורף. חבר שלו רופא אמר לו, אתה צריך טיפול פסיכולוגי ומנוחה. אתה אומר שטויות, כותב שטויות. בסוף, הוא בעצמו הבין שהוא משוגע. הלך לרופא. הרופא תחקיר אותו, תחקיר אותו. אמר לו, אתה לא משוגע. ומהיום, אני העוזר שלך. מקס נורדה. לוקח זמן. עד שרעיונות חודרים. רעיונות, אמונות, מעשים טובים, קדושה, מצוות. טוב, זה הרעיון. הוא לא מיוחד לפסוק הזה. כי זה כתוב הרבה פעמים. ואם שם תשמעו זאת, איי, ככה. ואם לא תשמעו, ככה. החידוש כאן הוא הכפילות. אם הוא כדאי תלכו. ואת מצוותיי תשמעו, ועשיתם אותם. מה אני מקיים, ועכשיו תלכו, שתהיו עמלים בתורה. עכשיו אנחנו לא מבינים כלום. צריך מצוות? או צריך עמל תורה? עמל תורה, הכוונה שאני מתאמץ, אני רוצה רצון. רצון שהוא יותר משכל. שכל לא מספיק להזיז דברים. אתה יכול להסביר רעיון אלפי שנים. אם אנשים לא רוצים אותו, אז זה לא יעזור. אפילו הם מבינים אותו. אלא האדם מאמן. אמרנו, קום המדינה. זה לא הקונגרסים. רצו השתוקקות, סימאון אדיר. העמל של התורה הוא פרי של הרצון. כי אם אדם לא רוצה,
למה שיעמול? למה שיתרח? למה שישבור את הראש? להבין את הגמרא? אין מה לעשות הרבים האלה? מה זה המוראים? לכתוב ספר בסינית? אבל אדם, אמן. מתוך העמל יש קיום. הידיעה היא לא מספיקה להביא קיום. העמל, כן. והתפרש הכתוב, כן. אם בחוקותיי תלכו, כי תהגו ותתעסקו בתורה, להבינה ולדעת אותה, ותלמדו בה, על מנת ואת מצוותיי תשמרו כדי לשומרם ולקיימם. כדי לשמור ולקיים, לא די בידיעה. צריך רצון, צריך עמל, צריך השפעה. עמלה של תורה. הגמרא נכתובה בצורה כזאת, שצריך עמל. הם לא יכולים, רבשי ורבינה, לעשות טובה לבן אדם, אתם לא יכולים, זה רגיל. לא, חייב להיות ככה, שתשברו את הראש. לפום, צערה אגרה. השכר הוא לפי המאמץ, לפי הצער. אחד המרבה, אחד הממית. בלבד שכוון ליבו על השמיים. לא ההישג, אלא הוא עושה מה שיכול. אחד יש לו הרבה הישגים, אחד מעט הישגים. זה לא מה שקובע. קובע אם הוא עושה מה שיכול. אחד מביא קורבן פעם, קורבן עולה ויורד, המחיר משתנה לפי מטבו, מצבו הכלכלי. אחד מביא יונים, אחד מביא חופן קמח. כולם כתוב ריח ניחוח השם. יכול להיות שהמביא חופן קמח יותר. כי זה מה שמביא פער. יש לו בקר 2,000 פרות. אבל מי שהביא חופן קמח, כוונה, הוא לא יאכל ארוחת ערב. זה הכוונה. פעם בישיבה, ישיבה הזאת, נכנסה לחובות. המנכ״ל, אדם צדיק וטוב, עזב. פנינו אל אדם אחד, המכונה בליטה. אתה מוכן לבוא שבועיים לעשות פה סדר? בבקשה. השבועיים נתארחו לא יודע כמה, 10-20 שנה. זה שבועיים של החזון איש. אמרו לתלמידים, תלכו לאסוף כסף. זה הכנה ליום ראשון בלילה, תרגיל. התחלקו כל אחד. הוא אומר, אתה יודע מה התרומה הכי גדולה שקיבלתי? נפקתי בבית. כן, מה אתה רוצה? אמרה אישה. אני אוסף כסף לישיבה. אין לי כסף. אני אלמנה. אין לי כסף. פתחה את המקרר, ריק. המקרר היה תפוז אחד. זה כל מה שיש לי. קח את התפוז הזה. זה התרומה הכי גדולה שהוא קיבל. ולכן, אחד המרבה, אחד הממית. זה לא משנה. מלבד שיכוון לשם שמיים, עושה מה שיכול. לא עליה המלאכה לגמור. ממילא לא תגמור את המלאכה. אתה יכול לגמור את המלאכה? אתה יכול לגמור כל ש"ס בבלי, ירושלמי, בכל הראשונים, בכל האחרונים, בכל הסברות, ובכל אתה לא יכול. אבל אין אתה בן חורין, נבטל ממך. תעשה כפי כוחך.
זה מה שעושה את דרך האדם. אחד סיפר, שכח לי, סופר, ביקר במערב הפרוע. שם כל אחד יש לו 18 קדחים, יורה לכל הכיוונים. נכנס לבית מרזח, סלון, היה שם פסנתר. שלט, Don't shoot on the pianist. אנא לא לראות על הפסנתר. I am doing the best I can. אני עושה כמיטב יכולתי. הוא מנסה, על ידי שהוא מנגן, אווירה נעימה, שלא ירגו אחד השני כל הזמן, וזה עוזר. לא, יורים, הורגים, בכל הכיוונים, וזה. מה הוא יכול לעשות? הוא מנסה לנעים את האווירה. I am doing it. doing the best I can. אני עושה כמיטב יכולתי. תלמיד חכם. מה זה מנגן פה? תלמיד לא חכם. תלמיד חכם. הוא כל החיים תלמיד. הוא כל החיים לומד. בגיל 10, 20, 30, 50, 60, 100, כל הזמן הוא לומד. משה רבינו, ביום האחרון שהוא מת, הוא למד. אולי הוא ייקח רגילה יום אחד? לא. לא מפסיק. אליהו הנביא ואלישע הנביא, אליהו הנביא הולך לעלות השמיים, הולכים, ולומדים, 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 ואז הרוח מרימה את היום. גם ביוונית. פילוסוף. פילן, אוהב. סופיה, חוכמה. אמר סוקרטס, אני לא סופוס. חכם, אני פילוסופוס. אוהב חוכמה. אוהב, משתדל, מוסיף, וכו'. ככה במה אישי? אין תוכנית, אין בחינות, אין, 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 אין. אדם לומד, כפי כוחו, מה שהוא יכול. סיפרתי לכם. טלפון, כן? גרמני אחד קיבל פה פרס ובטיול בארץ וגם זה, אתה אומר, הוא רוצה להיפגש איתך. אני לא נפגש עם גרמנים. לא, הוא לא נאצי, הוא לא נפגש עם גרמנים. אני לא נפגש עם גרמנים. היה, מה אתה חושב, אנחנו טיפשים, אידיוטים, נאצי לו פרס וגם נאצי? טוב, טוב. איך קוראים לו? יורגן האברמאס. ידעתי מזה. מה שנקרא, האסכולה של פרנקפורט. יש עליו פרק בספר עולמות, עם הסיפור. והוא רוצה לייסד מחדש שיח ציבורי שיקבע ערכים. שטויות, לא יהיה שום שיח שום. אבל לכל פנים הוא אוהב להיפגש עם כל מיני אנשים, נהגמונית, או טיפוס מוזר כמוני. ישב פה. אומר לי, יש פה תוכנית לימודים? נאין. יש פה בחינות? נאין. יש פה תוארים? נאין. יש פה מעקב? נאין. זה סיסטיין סקנדל. וזה שערוריה. אפשר לראות? כן. בא לפה, מציץ. פה רם נותן שיעורים לשלושה חבר'ה. שם רם נותן שיעור ל-20 חבר'ה. פה שניים לומדים יחד, אחד צועק לשני. רש"י אומר את זה, כן אומר את זה, על סף רצח. פה יושבים שניים עם היד על הכתף, מתנודדים יחד,
כאילו התחתנו. פה, אחד יש לו על השולחן, ערימה, 30 ספרים. פה, אחד קורא דף. פה, אחד נרדם על הסדר, שם אחד חולים במרפסת. הוא אומר, כאין אורדנונג, אין פה שום סדר. אמרתי לו, מזה צמחו כל גדולי ישראל. מזה. איך? המאמץ. האהבה. וכולו. באימא עם ילדה בת 9, בוכה. מה קרה? תראה. תעודה שהיא קיבלה. מתאמצת הרבה, אבל תוצאות חלשות, ציון 5. זאת אומרת, הם מה רוצים ממנה? הם יודעים שהיא מתאמצת הרבה. לקחתי נייר, כתבתי. תוצאות חלשות, אבל מתאמצת הרבה. 10. היא אמרה, בשם מי זה? בשם ריבונו של עולם. יש לי קשרים לזה. רות. נעמי אמרה, לא, רות ואורפה, לכו. אורפה. רות, לא. ותרק היא מתאמצת. מתאמצת. אומרים חז"ל, ותרק היא מתאמצת, זה אברהם אבינו. אברהם אבינו היא מתאמצת. אתה מתאמץ. המעלה של תורה. לא מספיק בשכל. לבדו, לעשות את ההיסטוריה. זה רצון, תשוקה, צמרון, אהבה. התפשטות והסתלקות עושה השתוקקות. כלל גדול. הדבר התפשט והסתלק, אני משתוקק אליו. אל מה שהיה. אשר כזה מכתב סיוונו, לעסוק בדברי תורה. למה לא ללמוד? יש גם ללמוד, אבל למה תורה למה ישראל. לעסוק, עיסוק, שלב וכולו. בתורת השם חפצו. ובתורתו יגם, אבל חפצו זה מה שהוא אוהב. והעמל הוא מביא איזה ברכה. המצוות והעמל. והעמל בלימוד תורה מביא קיום המצוות. עם החוקותיי תלכו. החוקות הן צריכות הרבה יותר עמל כדי להבין. הרי חוקות זה דברים שאנחנו לא מבינים. עמל, להעמיק, לקשות, לתרץ, לומר סברות. מסרת ברכות. אגרה. דשמת אתה סברה. השכר של הלימוד זה הסברה. תודה רבה. סברה. דף. שזאת אמרתי. דבר אני אצור להיות דבר ואירים כי מגן הוזו אגרא דשמטת סברה.
רשי, שהוא יגיע ותורח ומחשב להביא טעמו של דבר. דבר עמוד. קשה תורה שגם. שובר את הראש. על מנת לקיים אדם לעמל יולד. מסירת ישראל. איני יודע אם עמל מלאכה או עמל שיחה. עמל שיחה. כי עמל מלאכה יום הבימות. עובדות, קשה, רצות, נלחמות. הפה. איני יודע שנראו עקף על הפיו. איני יודע אם עמל פה או עמל תורה. עמל תורה. בשביל זה אדם נברא. עמל תורה. גם הגוי. גוי. גם במצב דימון. שבע ניסו בנו. יעקבין. למד בישיבת שם ועבר. 20 שנה. שבע ניסו בנו. מה, יש כל כך הרבה ללמוד? בוודאי. כאילו תגיד, התורה 10 הדיברות, נו כמה זמן לוקח, רבע שעה? למד 20 שנה, 7 מצוות בנוער. או למד א' מצוות בנוער, לא משנה. אז גם הם צריכים עמל, הגויים, לשבור את הראש. אדם, למה יולד? אדם, כמובן, כל זה לא מודרני. כידוע, אדם מודרני, עצלן, עצלן. יושב בשיעור, חולם, פסיבי, אחרי השיעור הוא לא זוכר כלום. זה נקרא ללמוד. אגרא דפירקה. פירקה זה לפני החג, באים כולם לשמוע את הרשעה של הרב. אגרא דפירקה ריהטה, הוא רץ. רשי, עיקר קיבול, שכר, הבריות הרצים לשמוע את הרשעה. מפי חכם, היא שכר המרוצה, שהרי רובם אינם מבינים להעמיד גרסה ולומר שמוע מפי רבן לאחר זמן שיקבלו שכר לימוד. הוא לא לומד, כי הוא לא זוכר. מה הרב אמר? מה הוא אמר? הוא לא זוכר. אבל הוא רץ לשיעור. ריצה, זה גם עמל, זה גם שכר. פסיבי, הכל נעלם. המציאו מכשיר לעצלנים. איך זה נקרא? מחשב. אתה מחפש משהו, שבור את הראש. לא, תקליק, תשובה. עצלן. בטלן, רמת הלימודים באוניברסיטאות, יורד, יורד, רמת הבחינות, יורדת, רמת השכל, יורדת. הוא עצלן. לא נכון. כמובן, זה לא אומר שאסור שיהיה מחשב, בתור אמצעי עזר, אבל לא בתור אמצעי עצלנות. פת במלך תאכל, כך היא דרכה של תורה, פת במלך תאכל. ומים במשורה תשתה, ולארץ תישן, וחיי צר תחיה.
ובתורה אתה אמן. אם אתה עושה כך, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. אשריך בעולם הזה, כן, תתפלא. אשריך בעולם הזה. אז למה פה לא ישנים על הרצפה? ולמה נותנים כזה ולא פת במר? מה, איזה ישיבה מושחתת. לא אומרים אני פרשיב. אם יש רק פת במלח, זה לא סיבה לעזוב את הישיבה. אם יש עניין על הרצפה, זה לא סיבה. עדיף שיהיו דירות יפות, עם 14 אמבטיות, כל דירה. מה עוד אפשר לשים בדירה? לא יודע, וילונות. קורסאות, אין בעיה. מה? מזגנים. תנורים, לא זה הולך יחד. אין בעיה. אבל אם אין, אין. תשנה לארץ. ובתורה אתה אמן. אשריך. וטוב לך. עכשיו, עצלנים. עושים את הלימודים. קלי, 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 קלות. אין היה ברכות, פרק ת' פסקה שמד. עצלנות זה שמד. להיות אמינים. רבים הם הפדגוגים המתנסים להביא דרכים להקל את עול הלימוד וחושבים שיביאו ברכה לעולם בהקנותם את הידיעות ולימודים התוריים באופן קל שלא יצטרך אדם להיות עמל בהם. שיהיה יותר קל להבין תורה, תועלת הדבר אינה אלא מטעה. זה טעות. כי הידיעות לא תימדדנה על פי כמותם, כי אם על פי איכותם, על פי עומק ההבנה וחריפות השימוש בהם לכל חפץ. הוא מעמיק, יודע להשתמש בידיעות, יודע להשליך את הידיעות על דברים אחרים. ביותר לימודי התורה על פי גודל הרושם שפועלים על הלומד לעניין התכונה של המוסר, המעשים הטובים ליראת השם תורה. כדי שלימוד תורה יביא לאדם מוסר, מעשים טובים, ליראת שמיים, זה רק על ידי עמל. אז זה מטביע חותם רושם על אישיותו. בזאת יהיה מועיל רק הלימוד שאין נובע בדרכים קלים ונוחים לקלוט. כי על ידי היגיעה ועבודה שכלית מתעלה האדם למידות נעלות, להיות נוטה אל השכל ולכל דברי קודש באהבה וחפץ לב. אז למה יש גמרות? שוטנשטיין. באמריקאית. שוטנשטיין. למה? זה לא בשביל ללמוד. אתה צריך ללמוד בגמרה. רגיל. לשבור את הראש. עד טוב. גמרת. אתה יכול להיין שם. תוספת. למה לא חשבתי על זה? פירוש אחר, למה לא חשבתי? כמובן, אם יש אדם, או שהוא לא ילמד בכלל, או שילמד שוטנשטיין. שילמד שוטנשטיין, ובוודאי איזו שאלה. מדברים פה על האידאה. ולימוד פועל עליו. כן, קודם. כלומר, רב לרשי.
אחר כך, כבר עם רש"י, אפשר לקבל אורות הקודש כערך א'. שלבים. קודם אני שובר את הראש, בלי רש"י. אחר כך שובר את הראש, עם רש"י. למה לא הבנתי מה שרש"י אומר? כן הבנתי, שקויה. עמוד ה-ג' אורות הקודש א', חמשת דרכי לימוד. לחמישה חלקים מוכרח עסק הלימוד להתחלק. שיטה. שיטה זה לא במובן של סיסטמה, זה במובן לשוט לתייד. שיטה, ריהתה, גרסה, לימוד עיר. שיטה היא שיטה מחשבית. בלא הגבלה, בלא ערך קצור, הכל לפי גודל הרעיון, לפי אומץ השכל, לפי חריפות הבינה, עם זיכוך כוח הדמיון, עומק הרגש, היא מקבלת, מקפלת מקרבה עניינים לעד חקר, דנה לב, בסקירה מהירה, לא יומן כי סופר, מעלה פנינים מזירות מקרקעות, ימים מגלה אוצרות חושך ומתמונה מסתרים. מטייל, מרות, מגלה דברים, כמו אדם ברכבת, מסתכל בחלור, ריהתה. ומין גרסה במרוצה גדולה, ברפרוף על העניינים, כמה שאפשר לקלוט. רק שערי עניינים יעברו דרך הפה במחשבה. לפעמים מדגים איזה תיבות ועניינים וקולטים אותם דרך המחשבה, מאשרים בזה את הידיעה באורך, באושר כמותי, ומודדים את חיי הרוח וחפץ של גדלות ורוחב התפשטי. גרסה היא כבר מוגבלת לדעת את הפשוט, ולא עיון ובירור. מכל מקום הרצאת העניין באה בהגבלה. ובמהירות האפשרי. הלימוד עולה במתינות ומנבן את העניין בגבלתו המקומית יפה. והיון כבר מתפשט הוא יחד עם המעקתו המקומית והרחבה מעניין לעניין מחושר הוא עם הגבלתו ומדע גמרה פה ומרוחס עם יתר ענפים גמרות אחרות תוספות מריצות אנו ברכיסה פנימית. יש לו כל אלה סעיפים וענפים מרובים. חמישה ראשים. לדוגמת חמשת הדרכים שבתורה, יש גם אותם בעבודה. עבודת השם גם חמש דרגות. בהדרכה ובתפילה. בחיים הרוחניים בכלל אותם מתפשטים על פי חנוכה מוטבעת זו וגם לכם. המעשים אינם נערכים בערך זה מסומנים. חמישה חומשי תורה, חמישה ספרי דינים, חמישה מוחי נפשי, חמישה חלקי נשמה חי, נפש, רוח, נשמה חי יחידה, חמשת פרצופים הסודיים וחמשת העולמות. חמישה. קודם מהר, אחר יותר לאט, יותר לאט, לא יודע, אסור. אם כן, על כן, תצא מהלימוד. שעל ידי הידיעה, הידיעה דווקא עומק ההבנה והידיעה הברורה עם הפעולה הרצויה על עבודת השם ויראתו וכל טהרת המידות, כמו שכתוב פה המילים בתורה, מצוותי תשמעו. אבל הלימודים הנכנסים באופן קל ולא יגיעה בעבודה כבירה, יישארו לעולם שטחיים וכפויים, עומדים מחוץ נפשו של האדם הפנימי, ופועלים מארץ על מעשר ויצרי לנבוא. יש אנשים ראשיים, לא חייב לרשום, אפשר לזכור. פעם נתתי שיעורים במושב קשר לפני מנחה, נקם מן השינה חצי רדם, נתן שיעור, חייבים. היה שם תלמיד חכם אחד, הקשיב. מוצאי שבת, רשם הכל מילה במילה, כל מה שאמרתי. מכיר את הרב קרישפיס? זה גאון עולם זה.
אבל זה הקשבה פעילה, רצינית. זכר הכל. שאל אותי מה המקור פה, מה המקור פה, מה המקור פה. אני שכחתי מה שאמרתי. הייתי עייף. אני מוכל, אין לו כוח. לקום. יודע מה. יש הוכחה מדעית של תחיית המתים. מדעי. אדם אוכל סעודה שנייה, מתמלא, נופל מת על המיטה, וכאן, תחיית המתים. במפרשים, ואני תפילתי. ודאי, למה אני תפילתו ותפילתי? אחרי סעודה שנייה אני קם לתפילה. זה גיבור גדול. אז כן, חמאה של תורה. חזל אומרים, למי אתה מוצא חמאה של תורה? למי ששכרתי, הקיא את החלב שינק משדי אמו. זאת אומרת, הוא יונק חלב, מקיא, עושה עם זה חמאה. כן, אבל מה הכוונה? על כן חמאה של תורה, הברור ומובחר שבה, העיקרי, המחובר בעומק רעיון ושום שכל, והמרבה אומץ הנפש ביראת השם ודרכי קודש, במי תמצא? רק במי שנתגדל על עבודת התורה בעמל, וקנה אותה בדרכים כבושים, כמו שכל הדורות הם כבושים, שעל ידי גיגיה ועבודה רבה, שעמדו לו להתרחק מן הילדות. וכל געגועיה, ילד גדל, אסלם בטלם משחק. אמא, אני למה, אבא, אבא, אבא. אין טענות, הוא קטן. אבל צריך גדול. לביתי תנותם בדרך שעשוי ילדים. בית ספר, מחשב, כיתה י"ב. מחשב בנוי כמו שעשוי ילדים. תגיד משפט פיתגורס. האם הריבוע של זה והריבוע של זה והריבוע של זה? מה זה? זה שמונה. יש שפן עושה לו. של הבית. ניסיון שני מניעה. זה ככה. הופכים הכל לשעשוי ילדים. כי מקיא חלב שענק משלי אמו, עליה, פחות צנגים אל המלמד. אני כבר לא תינוק. על ידי אמריו המעל, והגיע, יהיה לו המזון הקל, הקל והנוח למורת רוח. קם מדי, לא מעניין, לא רוצה. הוא כמו שיקוץ הגדול והמזון של היונק. מה יגידו לבחור ונראה, תלך לנוק מאמא, כזה מטורפים. עם כל קלות עיכולו ומהירות השגתו בחלל, מה עושים לזה? זה מתעכל. סוגריים, אצל הילדים החלל מתעכל, אצל המבוגרים לא תמיד מתעכל. איזה מבוגרים? ספרדים. כי המבוגר, הפרימיטיבי, שומר חלב, הוא לא יכול לשמור חלב, מתקלקל. לכן המבוגרים לא שתו חלב. בארצות הצפון כן, קר. אז החלב נשמר. שתו, שתו, חלב, לא יודע כמה, מאות, אלפי, מיליונים שנים, בסוף עקוף פיתח אנזימים להקל את החלב. אצל מי? ארצות צפוניות. אבל בארצות החמות אין מה לעשות. אי אפשר לשמור חלב, לא יהיה מקרר, לא שתו חלב. הגוף לא פיתח אנזימים. יוצא שאשכנזים הם מאכלים חלב יותר טוב מספרדים.
תמיד דופקים את זה. אפילו האנזימים. לא נורא, לא נורא. מהיום, יכול לזה קוטג', הכל, כל, כל זה, רק לאשכנזים. לא אגואיזם. ולדאוג לספרדים, שיהיה להם אנזימים. מסכימים, אין להם אנזימים. אתם יודעים מה זה אנזימים? דברים שעושים ניקוי. טוב, יקוץ הגדול במזון של היונק, עם כל קלות עיכולו ומהירות השגתו, מהירות עיכולו, יש כן זה, כן יקוץ המתרגל ויגיעה ועבודת עיון, ששמח בזה, הוא, והוא כל תענוגו ומסוס נפשו, לשבור את הראש, ולימודים הנקנים כולם על ידי דרכים קלים, אומרים זה, ומחוסרים עומק, וכוח, רושם, חזק ונפש. אבל אנחנו אומרים, אין אדם לא מתורה על מקום שהיא בו חפץ. אתה אומר, לעמול, לעמול. לא, הוא חפץ לעמול. הוא אוהב לעמול. זה מה שלי בו חפץ. ולא, ליבו חפץ, יכול להיות ליבו חפץ להיות עצלן, אבל זה לא כוונה. זה עמלה של תורה. אמרנו, לכן, אם זה קשה, אם זה לא מובן, חסד אלוקי. צריך לשבור את הראש. חש בראשו, יעסוק בתורה. אבל לא, אני עוסק בתורה וזה גורם לי כאב ראש. אמרו בדיחה. חש בראשו, יעסוק בתורה. נראה אם בכלל יש לך ראש. כן. מה שרש"י מסביר, דיברו עמלים על מנת לשמור ולקיים, הכוונה של זמן הלימוד, או שרש"י מתכוון שזה יעורר את הרצון לקיים. העמל של הלימוד מעורר את הרצון לקיים. זה לא ציווי על מנת. לא, לא על זה. אף על פי שפה בעיקר מה קורה? העיקר ספטר חכמים. תתעסקו, תתאגו ותתעסקו בתורה לבינה ולדעת אותה ותלמדו בה על מנת ואת מצוותיי תשמור. זה חלק מן העמל. העמל זה ללמוד ולמד לשמור ולעשות. לא סתם ככה, באוויר. זה לא עמל. לא, זה הולך יחד. העמל כולל לשבור את הראש ולשבור את הראש מתוך רצינות שזה מה שמקיימים בחיים. כי זה דבר של מה בחר. למה לשבור את הראש? זה יעורר את הרצון. מה? העמל בא מרצון, אם אין רצון אין עמל. והעמל מעורר את הרצון. זה בשני הכיוונים. עמלה של תורה. עד כאן היום בעזרת השם.